טוב, שלום, ערב טוב לכולם. סליחה פה על האור שמסנוור מאחורה קצת. החדר השקט היחיד בבית, במצב. טוב, היום אני השיעור האחרון, לא כל כך יודע מה דיברו איתכם בימים האחרונים, מקווה שלא יהיה כפירויות וחזרות. אשתדל. יש, בחג הסוכות יש בגדול שני מוטיבים עיקריים, שני מוטיבים גדולים. שאפשר להתמקד בהם בחג הזה. המוטיב הראשון זה מוטיב הטבעיות שיש בחג. דוגמה, עצם היציאה מהבית אל לסוכה, הישיבה בטבע, שנכנסים חרקים וקיצור חיים בתוך הטבע, חתולים. מוטיב שני זה ארבעת המינים, עכשיו קורא לזה אחיזה בנטעים רעננים, והרמב״ם אומר, זה צמחים מאוד מצויים, גדלים על כל מים, אז זה מוטיב שני שקשור לטבע. בכלל חג הסוכות זה חג המים, בו נידונים על המים, ניסוך המים, כל יום אחרי שמחת בית השואבה, אז יש פה בעצם חיבור גדול אל העולם הטבעי. זה מוטיב אחד. מוטיב שני שאפשר להבחין בו בחג הסוכות, בניגוד לשאר החגים שלנו, זה מוטיב האוניברסליות. רואים את זה קודם כל בקורבנות החג, כידוע שמקריבים סך הכל בחג הסוכות 70 פרים, בסדר יורד, שזה כנגד 70 אומות העולם. בעצם אנחנו פה, במקום רק להקריב קורבנות בעדנו, אנחנו מקריבים קורבנות בעד כל אומות העולם. עוד רואים שההפטרה של חג הסוכות זה הפטרת גוג ומגוג, שזה בעצם ההתמודדות הכללית שיש בין ישראל לאומות העולם, לעתיד לבוא, מתי שלא יהיה לעתיד לבוא הזה, אבל יש פה התמודדות גדולה בין ישראל לאומות העולם, וזה מוטיב שאנחנו רואים אותו בחג הסוכות, דרך הפתעה של גוג ומגוג. עוד אפשר לראות את זה דרך הגמרא בתחילת מסכת עבודה זרה, ששם מתואר דו-שיח בין הקדוש ברוך הוא לאומות העולם ביום הדין, שבהם אומות העולם מבקשים מצווה. בעצם מבקשים מצווה כדי להוכיח שגם הם יודעים להתמסר לדבר השם ורואים לזכות בדין. וכדוגמה לזה הקדוש ברוך הוא נותן להם את מצוות סוכה. עכשיו זה שחזל במדרש שמים בפי של הקדוש ברוך הוא את זה שהוא נותן להם מצוות סוכה, זה לא סתם, כי באמת יש קשר גדול בין אומות העולם לבין חג הסוכות. בסוף המדרש שם שגם בזה הם לומדים במצוות סוכה, אבל עצם זה שנותנים להם את חג סוכות, זה בעצם מראה שיש פה איזה קשר. אז יש פה שני מוטיבים שדי חוזרים בחג הסוכות. אחד זה המוטיב של הטבע, הטבעיות, והשני זה המוטיב של האוניברסליות. עכשיו, את שני המוטיבים האלה היה אפשר לפרש, או להסתכל על זה בצורה ראשונית, נקרא לזה בשפה קצת לועגת, כפנים היפות של היהדות. זאת אומרת, אפילו היפה אפשר להוסיף פה איזה נימה אפולוגטית כזאת, שהחגים, יש חוגים לאומיים, אולי אפילו חגים לאומניים, פסח, יציאת מצרים, ניצחון שלנו על מצרים, ושבועות, שזה לגמרי חג שלנו, חג לאומי שלנו, ואחרי חגים של תביעות בלתי מתפשרות, כאלה תובעניות, כמו ראש השנה, יום כיפור, שתובעים מאדם איזה אמת גדולה, אמת בלתי מתפשרת, שתובע מאדם כל הזמן להתקדם ולשפר את החיים. אז הנה סוף סוף, יש פה חג שמראה שהנה גם היהדות היא חג יפה, היהדות היא מאירת פנים, היא מכילה, היא מקבלת, היא מאוד בעד הטבעיות של החיים. ואולי גם אפשר להוסיף, לכן סוף סוף יש מצווה של ושמחת בחגיך. אם עד עכשיו החגים יותר הם נקרא לזה תוקפניים, מיליטנטיים יותר, לאומניים, הנה סוף סוף יש איזה חג שהוא יותר מאיר פנים, אז הנה יש פה שמחה. כי כשיש יופי כזה של טבעיות ואוניברסליות, אז אפשר גם קצת לסמוח, ולא רק להיות מזעיפי פנים אל מול התביעות האלה של היהדות. אז בעצם אפשר להפוך את החג הזה עם שני המוטיבים האלה, סוג של עלי תאנה כזה, עלי תאנה של היהדות, ובוודאי זה לא נכון. כי קודם כל זה לא נכון, כי זה לא נכון להציג את היהדות כלא מאירת פנים כל הזמן, שצריך פה איזה עלי תאנה אחד שסוף סוף, יראה איך היהדות היא בעצם יפה, וגם זה לא נכון להסתכל על הטבעיות והאוניברסליות בצורה כל כך
לא יודע איך לקרוא לזה, כל כך תלושה ומנותקת כזאת, דון קישוטית, שכזה, זה משהו יפה שבא להציל פה את, את, את העולם ואת היהדות מהערכים הקשים. אני לא חושב שזה נכון. אז מה בכל זאת הסיפור של חג הסוכות על שני האלמנטים שלו, של הטבעיות והאוניברסליות? כדי להבין את זה, אני אקח צעד אחורה, כדי לראות את המועדים בהקשר רחב יותר, כי צריך לדעת שאחד מהגורמים הגדולים לטעויות בכלל, וביהדות ובתורה בפרט, זה בעצם ראיית צרה, ראייה חלקית של הסוגיה. כמו כל דבר בחיים, כשאדם רואה, כל תחום דת, כשאדם רואה רק חלק מהסיפור, אז תמיד רואים רק חלק מהתמונה, רואים רק חלק מהאמת, ואז גם דברים יוצאים מהקשרם ויוצאים מהאמיתות שלהם. אז גם פה, כדי לראות את הסיפור האמיתי של חג הסוכות, צריך לראות את החג הזה בפרספקטיבה של כלל המועדים. לראות את המהלך של המועדים, ואז כשנראה את המהלך של המועדים, גם חג הסוכות יקבל את המקום הנכון שלו, בהקשר הנכון שלו. עכשיו, חג הסוכות, גם זה בשונה משאר המועדים, הוא בעצם מסיים, או אקורד סיום, של שני מערכות שונות של חגים. בגדול נהוג לחלק את החלקים לשלושת הרגלים וימים נוראים. בגדול זה נכון, אבל הסיפור קצת יותר מורכב מזה, כי אני הולך לטעון שחג הסוכות הוא מהווה אקורד סיום של שתי המערכות האלה בו זמנית. זאת אומרת, הוא גם החותמת של שלושת הרגלים, ובו זמנית הוא גם החותמת של ימי הדין, והוא מהווה אקורד סיום לשני המערכות האלה בו זמנית. הרת אגב, חנוכה ופורים הם מחוץ לתמונה כרגע, כי הם חגים מדרבנן. כרגע הם מתמקד בחגים מדאורייתא. נתחיל לראות את שתי המערכות של החגים, נתחיל בשלושת הרגלים. שלושת הרגלים הם בעצם חטיבה אחת של שלושה מועדים, שולחים פורסים תמונה אחת. איך אפשר לראות שהם חטיבה אחת ולא כל חג עומד בפני עצמו? אני אתן שלוש דוגמאות כדי להראות את זה. דוגמה ראשונה זה קודם כל מבחינה חקלאית. זאת המציאות הטבעית מראה שיש פה מהלך אחד מתמשך, שמתחיל באביב, ואחר כך יש לנו את הקציר, ובסופו יש לנו את האסיף. זה רצף חקלאי אחד, והתורה שהיא מתארת את המועדות, היא מתייחסת לאירועים החקלאיים האלה, שמות חודש האביב, וחג הקציר, וחג האסיף, זה שמות תורניים. זה דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה שמראה ששלושת הרגלים זה בעצם מערכת אחת, מבחינה הלכתית, אם אדם נדר להביא קורבן למקדש, נדר עולה, נדר הביא נדבה, נידב נדבה, מדאורייתא הוא צריך להביא את הקורבן ברגל הראשון. אם הוא לא הביא את הקורבן ברגל הראשון הקרוב, אז הוא בעצם עובר על מצוות עשה. מדאורייתא, מצא שפתך תשמור ועשית, הוא צריך להביא את הקורבן ברגל הראשון. אבל יש גם לאו, אם אדם נדר ולא הביא את הקורבן שלו, נעליו של בלטה אחר, ועל הלב הזה יש מחלוקות תנאים, הם בתחילת מסרת ראש שנה בדף ד', מחלוקות תנאים, אבל על הלב הזה להלכה פוסק הרמב״ם, שעוברים על הלב הזה רק אם עברו שלושה רגלים, שבהם אדם לא הביא את הקורבן שלו. עכשיו, אחד מדוד התנאים שם, שצריך דווקא שלושה רגלים כסדרן. שלושה רגלים כסדרן, זה אומר פסח, ואז שבועות, ואז סוכות. ורק אז זה עובר על הלב. זאת אומרת, רואים, גם לפי רוב הדוד התנאים, וגם לפי ההלכה שנפסקה ברמב״ם, שלושת הרגלים זה בעצם חטיבה אחת, שעוברים על הלב של בלטה אחר, רק אחרי שעוברים את שלושתם. אז זו דוגמה שנייה, שמראה שבעצם שלושת הרגלים הם מערכת אחת. דוגמה שלישית לדבר, זה לוח השנה שקבע לנו התורה, שמתחיל, השנה בעצם מתחילה מניסן, כן, החודש זה לכם מוש חודשים, והמושג שלושת הרגלים, שגם הוא נקבע בתורה, כן, שלוש רגלים תוכלי בשנה, הם מתחילים מפסח, מניסן, שזה החודש הראשון, אחר כך עוברים דרך שבועות, ובסוף דרך סוכות. זאת אומרת, שלושת הרגלים שהתורה קרה הם שלושת רגלים, הם דווקא לפי הסדר הזה של פסח, שבועות וסוכות. גם זה נקבע בתורה. דרך שלושת הדברים האלה רואים שבעצם שלושת הרגלים הם מערכה אחת, שמתחילה בפסח ומסתיימת בסוכות. המערכה השנייה של המועדים זה המערכה של הימים נוראים, זה ראש שנה ויום כיפור, ימי דין, ובמבט ראשון, וגם המהר"ל ככה מסביר את זה בגבורות השם, בפרק מ"ו,
לכאורה זה מהלך שהוא לא קשור לרצף הרגלים. רצף הרגלים זה בעצם חגים שמופיעים בתוך המציאות הטבעית, ואז באים שני מעידים והם בעצם נוחתים משמיים על המערכת, ומאפסים אותה, מרוממים אותה. אבל יש כמה דוגמאות שאפשר דרכם לראות, שבאמת חג הסוכות הוא בעצם החותמת גם של ראש שנה ויום הכיפורים. אני אתן שלוש דוגמאות. דוגמה ראשונה זה ארבעת המינים. יש כמה הסברים לארבעת המינים, אבל הסבר אחד שמביא אותו הנציב על התורה, ומביאים אותו גם בשם הזוהר, בתיקוני הזוהר, זה שבעצם ארבעת המינים זה כמו הנפת כלי קרב, בעצם מצעד ניצחון. כשעם ישראל יוצא במצעד ניצחון, אז זה שהוא יצא זכאי בדין. זאת אומרת, עם ישראל מובטח שהוא יוצא זכאי בדין, בראש שנה ויום כיפור, ועכשיו נטילת ארבעת המינים, זה מצעד הניצחון שלנו עם כלי קרב, כדי להראות שניצחנו בקרב. אז פה רואים שחג הסוכות עם ארבעת המינים, הוא חותמת לימי הדין. דוגמה שנייה, זה קושיה מפורסמת, עם הרבה תירוצים, שלמה חג הסוכות הוא דווקא בתשרי, הרי הסוכות האלה הם זכר לסוכות שעם ישראל ישב בהם, או בענני הכבוד, ביציאת מצרים. יציאת מצרים כידוע הייתה בניסן. אז אם יציאת מצרים הייתה בניסן, והסוכות היו בניסן, אז למה עם ישראל חוגג את חג הסוכות דווקא בתשרי? על פניו, זה לא קשור לאירוע היסטורי. אז יש כמה תשובות. אחת התשובות של ערוך השולחן, בסימן תפרי יש קפה, והוא עונה, הוא מקביל את הסוכה למשכן. הוא אומר, אחרי שעם ישראל חטא בעגל, אז היה פתחון פה גדול, שהקדוש ברוך הוא בעצם הזדקה לעם ישראל, ניתק מגע מעם ישראל, ולמרות שהוא בחר בו ביציאת מצרים, הנה עם ישראל בעצם בגד בברית, והקדוש ברוך הוא מפר את בריתו עם ישראל לאורך את העגל. בא הקדוש ברוך הוא אחרי את העגל, ומצווה על המשכן, כן, לפי הדעת ראשונים שזה אחר כך, זה בחוקת ראשונים שם בספר שמות, אז לפי הדעת זה בא אחר כך, כדי להראות שלמרות חטא העגל, עדיין הקדוש ברוך הוא לא עזב את ישראל, והוא משרה את שכינתו בישראל באמצעות המשכן. אותו דבר אומר ערוך השולחן, אותו עיקרון של הסוכה. אחרי שעם ישראל עבר את ראש שנה ויום כיפור, ובעצם מבקש סליחה, מכילה, כפרה על כל האבונות, היה מקום להגיד שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את הסליחה את התשובה של ישראל. חטאו יותר מדי והוא מפר ברית. בא חג הסוכות, אומר, לא נכון. עם ישראל יושב בסוכה בצל השכינה, כדי להראות שהקדוש ברוך הוא לא מפר ברית. הקשר נמשך והכפרה מובטחת. זו דוגמה שנייה שמראה שחג הסוכות זה גם חותם את המהלך של ימי הדין. דוגמה שלישית לזה, זה פסקה הידועה של הרב באורות התשובה, שהרב אומר שבימי הדין, בראש שנה ויום כיפור, האדם עובד קשה על עצמו, במידת האמת, עושה תשובה, האדם קצת קשוח עם עצמו, אפילו קצת אגרסיבי עם עצמו, תובע מעצמו הרבה דברים, ובמסגרת העבודה הקשה הזאת, הרצון של האדם גם קצת מדוכא, כוחות החיים גם מדוכאים, הם גם נפגעים מהמערכת הזאת, גם הטובים שבהם נפגעים. ולכן, התורה נותנת לנו את חג סוכות, כדי לאזור כוחות חדשים, כדי להתאושש בעצם מימי הדין. אז גם כאן רואים שחג הסוכות בא לחזק ולעורר חזרה את החוזק הטבעי של האדם, כדי לאושש אותו קצת מהתובניות של ימי הדין. וגם אנחנו מכירים בשנה רבה, זה יש בו ממד של חיתום דין, התפילה יש בה ממד של דין, וקיטל, שם פית כתבה, זה שם גם ממד של דין. אז יוצא גם לפי הדוגמאות האלה, שסוכות זה לא רק החותמת של שלושת הרגלים, אלא זה גם מהווה חותמת לימי הדין. עכשיו, מתוך שני הדברים האלה, המערכת הרגלים ומערכת ימי הדין, אשתדל לחזור חזרה לשני המוטיבים של הטבע והאוניברסליות, ולראות אותם קצת באור אחר. בעצם בחג הסוכות אדם ניצב מול העולם הטבעי, מול העולם האוניברסלי הגדול, העולם האנושי הגדול, לא רק מתגדר בתוך עם שלו, והוא מתבונן על כל הטבע, מתבונן על כל אומות העולם, ובעצם עולה שאלה גדולה מאוד, האם יש הצדקה לטבע הזה, האם יש הצדקה לאומות העולם, לעמוד כל מעשיהם בכל הדורות, האם יש לו משמעות, האם יש הצדקה ערכית לדבר, יש פה מהלך אלוקי בדבר הזה, או שבאמת אין הצדקה לכל עולם הטבעי, כמו שהיו דתות שאמרו, ואנחנו בעצם מתגדרים רק, נאחזים רק בעולם הנצח. אשר לאלוקים לאלוקים, זה נשאר נצחי, זה ערכי, זה ודאי קדוש, אבל זה דורש מאיתנו
לפרוש מכל מה שקשור לקיסר, כי זה נשאר אצל הקיסר, והקדוש ברוך הוא לא מתערב במה שקורה אצל הקיסר, ויש פה איזה דיכוטומיה, הפרד ומשול, העולם הנצחי, העולם הבא, זה נשאר בקדושה, אבל העולם הטבע, העולם הזה, אפשר בעצם להזדקות עליו, ואפילו לתת אותו לשטן, הוא חלק ממעשה שטן. אז זה בעצם השאלה של ספר קהלת, שאנחנו קוראים אותו בסוכות, זה מה הפשר של כל העולם הטבעי, מה הפשר של כל החיים, של כל המציאות, בייחוד בעולם הטבע, ובמבט האוניברסלי הגדול. עכשיו, בחג הסוכות, זה שאנחנו מציינים בו אלמנט של קשר לטבע, ומציינים בו גם אלמנט של אוניברסליות, אנחנו בעצם עונים על השאלה הזאת, עונים בצורה חד משמעית ואומרים כן, יש ערך אלוקי בטבע, יש ערך אלוקי בכל העולם האוניברסלי הגדול, אבל לתשובה הגדולה הזאת של הכן, יש שני תנאים מקדימים. וזה בעצם שתי המערכות של החגים, מערכת הרגלים ומערכת ימי הדין, הם בעצם שני התנאים המקדימים שבאמצעותם נוכל לענות כן בצורה אמיתית על השאלה הזאת. ואני חושב, תכף אני אפרט אותם, אני אקדים ואומר שאני חושב שמי שלא עומד בשני התנאים האלה של הרגלים וימי הדין, אז אם הוא עונה כן על הערך לטבע ועל הערך לאוניברסליות, יש בו איזה משהו טעם לפגם לכל הפחות באמירה הזאת, או איזושהי התעלמות, או אצל הגרועים שבהם אולי גם רמייה. טוב, נראה את הדברים עכשיו. מה המהלך שיוצר אצלנו הממד של הרגלים? ברגלים, יש לנו שני אלמנטים מרכזיים ברגלים. האלמנט הראשון זה חג הפסח, האלמנט השני זה חג העצרת, חג שבועות. חג הפסח בעצם מברר לנו את ערך החירות. יש בעצם עם שהוא שונה מכל אומות העולם, והעם הזה הוא יוצא לחירות עולם. עכשיו, פירוש המילים חירות עולם יכול להתפרש בצורה של תיאור זמן, שהוא יצא לחירות לעולם, כלומר לנצח. זה אולי הפירוש הראשוני, אני לא אומר פשט, אבל אולי זה הפירוש הראשוני שעולה על הדעת בקריאה, אבל הפירוש הזה הוא לא, איך נגיד, הטבע לא כל כך מסתדר, אז ההיסטוריה לא כך מסתדרת עם הפירוש הזה, בגלל שעם ישראל עוד השתאבד הרבה פעמים, ואולי אפילו רוב הזמן שלו הוא השתאבד, אז זה לא כך נכון שיצא לחירות לעולם. שיש הפירוש הנכון במילים אלה, חירות עולם, זה יותר מגדיר מבחינה מהותית את הערך של עם ישראל. הוא יצא לחירות מהעולם, כלומר הוא חירותי, הוא לא, אי אפשר להגביל אותו בגבולות העולם, הוא לא כפוף לחוקים של העולם, לחוקי הטבע, לחוקי הזמן, לחוקי המקום, לחוקים הלאומיים הרגילים, הוא לא כפוף לחוקים האלה, הוא מעליהם, הוא חירות מהעולם. אז יש פה עם שבעצם התעלה לאיזשהו סגולה אלוקית, לערך אלוהי, ממד נצחי זורם דרכו, העניין האלוהי זורם דרכו, ומחיה אותו, ובאמצעותו יש איזו הזרמה לכל אומות העולם. זה מה שמתברר בחג הפסח. זה האלמנט הראשון של שלושת הרגלים. האלמנט השני של שלושת הרגלים, זה חג השבועות. מה האלמנט פה? כי אם בחג הפסח אנחנו אומרים, כן, יש קשר לעניין האלוקי, והוא עובר דרך עם ישראל, אבל בעצם כל אחד יכול לבחור לעצמו את נתיב ההתקדמות ונתיב הקשר לקדוש ברוך הוא. כל אחד יכול לבדות לעצמו דת, כל אחד יכול להתנהל איך שהוא רוצה, לקיים את המצוות שהוא רוצה, בדרך הדת, כמו שאומר הפילוסוף בתחילת הכוזרי. אז בא חג השבועות ואומר, לא, גם הקשר לקרבת אלוקים, לא רק שזה באמצעות העם שיצא לחירות עולם, שזה עם ישראל, אלא יתרה מזו, זה גם דווקא באמצעות תורה מן השמיים, כלומר אותם חוקים רוחניים שהוטבעו בתוך הטבע הרוחני של ההוויה. חוקים שנחקקו בהם שמיים וארץ, כן, כמו שאומרים חז"ל על אם בחוקותיי תלכו, זה חוקים שנחקקו בהם שמיים וארץ, וזה פירוש המילים תורה מן השמיים, זה בעצם הסדר הרוחני שמונח בתשתית ההוויה. ממש כמו החוקים הפיזיקליים במישור הפיזי, ככה גם החוקיות הרוחנית במישור הרוחני, זה התורה, וזה לפי המהר"ל פירוש המילים תורה מן השמיים, כלומר זה חוקיות רוחנית שמוטבעת בהוויה. אז זה קורה בחג השבועות. אז שני אלמנטים האלה, שיש פה עם שדרכו העניין אלוקי זורם, הוא עם עם אופי אלוהי, ולא רק שיש עם כזה, אלא גם הדרכים, הנתיבים, שבאמצעותם יש קשר לעולם הנצחי, יש דרך להופיע את העניין אלוקי במציאות, זה באמצעות התורה הזאת, זה בחג השבועות. רק דרך שני המסלולים האלה אפשר להגיע לחג הסוכות, ולהגיד, כן, יש לטבע
אחיזה בתורה, יש לה טבע אחיזה בעניין האלוקי, א' באמצעות האומה הזאת, שהיא יצאה לחירות עולם, וב' באמצעות התורה הזו שניתנה לעם הזה, שהיא מורה איך בפועל בחיים אפשר לגלם את אותם ערכים אלוהיים. זה המסלול הראשון של שלושת הרגלים, שחג הסוכות חותם אותם. המסלול השני, זה בעצם התנאי הראשון להגיע ולהגיד כן לטבע. בסדר? שיש עם אלוהי עם תורה אלוהית. המסלול השני, התנאי השני של ימי הדין, שגם הוא קודם לאמירה שיש ערך בטבע ובאוניברסליות, זה המהלך של ימי הדין. ימי הדין גם כן אומרים לנו שני מסרים. מסר אחד זה של ראש השנה, ומסר שני זה של יום הכיפורים. המסר של ראש השנה בגדול זה להגיד, יש מלך לעולם, יש מלכות. זאת אומרת, העולם הוא לא הפקר, העולם הוא לא נתון לאיזשהו מקריות, כמו שהיו שיטות פילוסופיות כאלה, כן, מסוד אפיקור, שהכל פה מקרי, הכל פה סתמי, הוא היה אפילו דטרמיניסטי, קבוע, אין בעצם בחירה, אין ממד של מגמה, של תכלית, שהמציאות הולכת אליה, והנה בא ראש השנה, ואנחנו מכריזים, לא נכון, יש מלך, יש מנהיג לבירה, יש הנהגה, יש מלכות, והמציאות מונהגת על פי המלכות הזאת, על פי ההנהגה הזאת. זה מה שאנחנו מכריזים בראש השנה. וביום כיפור אנחנו בעצם מכריזים, לאור ההכרזה שיש מגמה, שיש תכלית, נשאלת השאלה, האם אני כאדם פרטי, ואנחנו כאומה, מתאימים אל אותה תכלית. וזה מה שעסוקים בעשרת ימי תשובה, זאת אומרת, אחרי ראש השנה נשאר עוד 8 ימים, כולל כיפור, עסוקים בהתאמת החיים האישיים שלנו והחיים הציבוריים, אל אותה תכלית, אל אותה מגמה, אותה מגמה גדולה שבראנו ביום כיפור. זאת אומרת, המוכנות שלנו, של עם ישראל, להגיד, יש אמת, יש מלכות ויש משפט אובייקטיביים מוחלטים, ואנחנו נתבעים ליישר את החיים כל הזמן לאור אותה אמת, זה תנאי שני כדי להגיד שיש פה, יש פה הצדקה לקיום של העולם, לקיום של הטבע. אחד המשפטים שחוזרים כל הזמן בסליחות של יום כיפור, זה תעבור על פשע לעם שווה פשע. זאת אומרת, כיוון שעם ישראל בהגדרה שלו, הוא עם שהוא שווה פשע, אומרים דגל שיש פשעים, אבל אנחנו לא מתפשרים עם אותם פשעים, אנחנו לא מאפשרים להם להיות, לא נותנים להם לגיטימציה, נו, זה החיים, אין מה לעשות, זה הטבע, אין מה לעשות, אלא עם ישראל נאבק בפשעים האלה, נאבק בכישלונות האלה, וכיוון שהוא נאבק, אז באמת יש כפרה אמיתית על בסיס המאבק הזה. אז שוב יש לנו פה שני מסלולים שחג הסוכות מהווה חותמת שלהם. מסלול אחד, שמברר שיש פה באמת עניין אלוקי, בהוויה דרך העם הזה. מסלול שני, שהעניין האלוקי הזה מופיע דרך התורה הזאת, תורה מן השמיים שחקוקה בהוויה, כל זה המסלול הראשון של הרגלים. והמסלול השני, יש אמת, והאדם נקרא ליישר את החיים שלו לאור האמת, לשפר כל הזמן את המצוי, לאור המצוי. חג הסוכות, אחרי שני המהלכים האלה אומר, אם אתה נאמן לשני הערכים האלה, לשני המסלולים האלה של הרגלים ושל ימי הדין, עכשיו אתה יכול באמת ובתמים להגיד, יש מקום לטבע, יש ערך לטבע, יש מקום לכלל האנושות, לכלל אוניברסליות, יש לה ערך, יש לה הצדקה, בגלל שהיא קשורה לעניין האלוקי שדרך ישראל ותורה, והיא קשורה לאותה אמת שמופיעה בראש שנה ויום כיפור, והאנושות גם מוכנה לעבוד, לתקן את עצמה לאור האמת הזאת. על בסיס זה בא גם האלמנט של השמחה, כי השמחה בחיים היא אף פעם לא שמחה סתמית, שמחה שאין לה רקע ערכי היא סתמית, אז היא לא, בוודאי לא שורדת לאורך זמן, אבל הרבה פעמים גם רגעית זה לא נותן שמחה. השמחה מתחילה כשיש אחיזה אמיתית בערך, במשמעות, ואז גם אם קשה, גם אם יש אתגרים שבאמת מאתגרים בחיים, עדיין השמחה יכולה להופיע בי, שאדם מרגיש קשור באופן אמיתי לעולם ערכי. ועכשיו, שבתוך חג הסוכות, אנחנו נותנים ערך אמיתי לעולם הטבעי, לעולם אוניברסלי הגדול, אז באמת אפשר לשמוח באותם רגלים, סליחה, באותו הטבע ובאותה אוניברסליות שמופיעים בתוך חג הסוכות. אם אנחנו לעומת זאת נשתדל להתכחש לאותם ערכים, ולהסתפק רק באיזשהם פנים יפות כאלה, מחבבות כלפי הטבע, או כלפי אומות העולם באיזושהי צורה כזאת סתמית, אז אנחנו נמשיך בעצם לחפש את ההצדקה הערכית לממדים האלה של הטבע והאוניברסליות.
שאלה שנשאלה פה, איך שתי המגמות של שלושת הרגלים וימי הדין קשרים לתורה האוניברסלית? כן, קבעתי לומר שלאור שתי המגמות האלה, אפשר לתת ערך והצדקה לקיום של הטבעיות והאוניברסליות, כי בלעדיהם, אז אדם מסתכל על הטבע ועל אומות העולם, ושואל, מה פשר העניין? למה יש הצדקה וערך לקיום של הממדים האלה? הרי הם סתמים, הטבע הרי הוא סתם מעגלי, הטבע הוא עיוור. כן, הוא עיוור. אין שם מגמה מוסרית, אין שם התחשבות בצדיק או רשע. זה חוקים קבועים. איזה ערך יש פה? וגם בעולם האוניברסלי האנושי, אדם שמסתכל וקורא היסטוריה של האנושות, בוא נגיד שזה לא היסטוריה משמחת במיוחד, זה לא היסטוריה שראוי להתגאות בה על פי רוב. אז איזה ערך יש שם? למה יש איזה הצדקה קיומית? למה אנחנו צריכים חג הסוכות לציין את זה? אז מי שהשתדלתי לענות, שאם אנחנו רואים את הטבע לא על פלקת לבן, אלא על רקע שני הערכים האלה של הרגלים וימי הדין. הרגלים, כלומר, יש באנושות עניין אלוהי שמופיע דרך האומה הזאת, ודרך התורה הזאת, מה שנותן ערך לכל הטבע, מחיה אותו, ובמקביל, בתוך העולם הטבעי הזה, יש דין, יש אמת, יש מגמה, והאנושות אמורה לעבוד כל הזמן, לשפר את עצמה, לעשות תשובה לאור המגמה הזאת. אם אלה הערכים שמובילים אצלנו בחיים, אז אפשר להגיד ביושר, שיש הצדקה ערכית לממד הטבעי הזה, ולממד של אומות העולם והאוניברסליות, שלמרות שבינתיים הם לא הגיעו לתכלית הזאת, אבל בדרך, הם על המסלול, ויש איזה ערך אמיתי, לא סתם פנים יפות כאלה. כדי להשלים את זה, יש שבאמת קצת התאתי אתכם בתחילת השיעור, במה שאמרתי, שחג הסוכות זה הרגל האחרון, וזה לא לגמרי נכון, כי כידוע, אחרי שבעה ימים של סוכות, יש את השמיני, שזה שמיני עצרת, ושמיני עצרת, מה שמאפיין אותו לפחות מדאורייתא, זה פער אחד האל אחד. זאת אומרת, מחפש בתורה מה כתוב על שמיני עצרת, נראה שכתוב רק ביום השמיני, עצרת תהיה לכם, וזהו, ומה מקריבים? פער אחד האל אחד. וחזם מסבירים שזה בא בניגוד ל-70 פרים של סוכות. 70 פרים של סוכות זה כנגד כל אומות העולם, 70 אומות. אבל הקורבן של שמיני עצרת, שזה פער אחד האל אחד, זה כנגד ישראל, שהם אומה יחידה. וידוע המדרש חזל, שזה משל למלך, שעושה סעודה עם כל העיר, ואחרי שהוא שולח את כולם הביתה, אומר לאהובים שלו, בואו תעשו איתי טובה, תשארו איתי עוד יום אחד, נשמח רק אני ואתם, בצורה אינטימית. אז ככה זה שמיני עצרת. אחרי שעושים חגיגה שלמה עם אומות העולם, ומחברים אותה, ומחבקים אותה, ומחבקים את הטבע, והכל נכון, הקדוש ברוך הוא יכול אומר לישראל, תשארו איתי עוד יום, רק אני ואתם. כלומר, אנחנו בעצם באים להגיד, ויותר מזה, זה מדאורייתא, מדרבנן, אני מסתכל מה קורה בהיסטוריה של עם ישראל בחג הזה, נראה שהחג הזה, בוודאי כשאין בית מקדש, הוא הפך להיות חג של שמחת תורה. זאת אומרת, בישראל שזה אותו יום, בחול זה יומיים, אבל שמחה בגמרה של תורה. מסיים את התורה, אז רואים שאפילו בחג שכביכול זה רק ישראל וקודש הבריחו, עם ישראל יודע להכניס גם את האלמנט של תורה, שזה מה שמקשר בעינינו. אז בעצם הרצף הזה בא להגיד, נכון שלאור המגמות של הרגלים ושל ימי הדין, אנחנו מחבקים ואוהבים את העולם הטבעי ואת העולם האוניברסלי ופנים מהירות כלפי הטבע וכלפי אומות העולם ומקרבים אותם, מחבקים אותם, זה רק בתנאי שזוכרים שאנחנו לא שוכחים את זה שיש פה סגולה אלוהית בתוך הלאומיות הישראלית, וסגולה אלוהית דווקא דרך התורה שלנו, ושיש תביעת אמת לא מתפשרת, גם כשיש קשיים בדרך ואנשים עוד לא עומדים בזה, התביעת אמת לא נעלמת, ואין ויתור על האמת הזאת, עושים תשובה, אז באמת אפשר להגיד שהטבע הזה והאוניברסליות הזאת היא שווה, ויש בידינו כוח לבקש מים, לבקש חיות, לבקש את המשך ההשפעה האלוקית על העולם. שלום, תוכל להקרין את המקור? אני רוצה להקרין לכם פה מקור. אני גם יכול להקרין את המקור. כן, שלום. כן, תעלה. זה מקור מיורות ישראל, פרק ח', פסקה ה'. אומר הרב ככה, רחבות הלב שבאה לפעמים להכניס את העולם כולו, כל האנושיות כולה, בכלל החיבה המיוחדה מתגלה לישראל, היא צריכה בדיקה. זאת אומרת, יש איזו תופעה לפעמים,
של רחבות לב. פתאום יש איזה נטייה, הלב מתרחב, מתרחב לאן? כדי להכניס את כל העולם, את כל האנושיות, בתוך האהבה מיוחדת שיש לעם ישראל. זאת אומרת, יש אהבת ישראל, וזו חיבה מיוחדת, והנה הלב מתרחב ורוצה להכניס לתוך מעגל האהבה הזה, גם את העולם כולו, וגם את כל האנושיות כולה. האם הרחבות לב, הנטייה הזאת, היא טובה או רעה? אז הרב עונה... מה זה? אז הרב עונה על השאלה הזאת, כדרכו בצורה מורכבת, היא צריכה בדיקה, זה תלוי. תלוי מאיפה הרחבות הזאת נובעת. הרב מחלק. כשההכרה, הייתה נכון, אם ההכרה, זו הכוונה שלו לומר, של הקודש המצוין, אשר לסגולת ישראל עומדת בצביונו, ומתוך בהירותו מתפשטת החיבה והאהבה בעין טובה על כל גוי ואדם יחד, זוהי מידתו של אברהם אבינו, אב המון גויים, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. זאת אומרת, אם המסלול, אם מה שדוחף, המניע את רחבות הלב הזאת, להאיר פנים ולאהוב את כל המציאות, את כל אומות העולם, אם מה שמניע את זה, זה התרחבות הקודש בישראל, זה לא תשטוש הקודש בישראל, אלא יש קודש בסגולת ישראל, זה עומד בצביונו, לא יזיזו את זה. יש קודש ישראלי, ויש תורה ישראלית, ויש אמת, יש תשובה, אבל לא מתפשרים על זה, ומתוך הבהירות של זה, אנחנו רוצים עוד להוסיף טוב לכל העולם. מתוך הבהירות זה מתפשט את החיבה והאהבה בעין טובה, על כל גוי ואדם יחד. זה שאנחנו אוהבים את ישראל ושמחים בסגולתנו האלוהית, זה לא מה שאנחנו נגד שאר אומות העולם, וזה מה שאברהם אבינו. הוא לא רק אב לישראל, אלא הוא אב המון כל גויים. והייעוד הישראלי, ונברכו בך כל משפחות האדמה, ובזרעך, זאת אומרת, באמצעות זרעך, באמצעות ישראל, רואים שכבר בציווי לאברהם אבינו, המסר הזה מושרש. קודם כל זה עובר דרך ישראל, ובאמצעות הסגולה האלוהית שעוברת דרך ישראל, אנחנו שמחים שזה יתפשט לכל אומות העולם. זה הצד הטוב. אבל, לפעמים המניע הוא מניע שלילי. אבל יש יסוד התרחבותה של חיבה זו לכל אומות העולם. היא באה מתוך כהות הרגש והאפלת אור הקודש של הכרת הסגולה הישראלית העליונה. ואז היא ארסית. זאת אומרת, לפעמים ההתרחבות הזאת נובע דווקא בגלל השכחה של הסגולה שיש בישראל. זאת אומרת, ההתנקרות שיש לישראל, והניסיון לפצות על זה באיזו אהבה אוניברסלית שמתכחשת לזהות הלאומית הייחודית שלנו. ואז אם זה מה שקורה, אז היא ארסית. ותוכן פעולתה הוא מלא הירוס נורא, שצריך להתרחק ממנו כמפני שור המועד, שיהיה יוקד שער, ולדידי חזה ליומן גח כתורה, כן, זה גמר בבא קמא, שבית שהוא חרב, הוא שיהיה, כן, ששם חורבן, אז יוקד שער, הבית הזה ילך ונחרב עוד יותר, ושם הגמרא אומרת, השד הזה שפוגע, הוא נראה כמו שור שנוגח, כן, שור מועד, בעצם מה שהרב רומז פה, כן, החורבן של ההכרה, שהכרת הסגולה הישראלית שלנו בערכה האלוהי, זה בעצם חורבן, שהוא רק הולך ומזיק. כי הוא לא ייצור אהבה לאומות העולם, אלא הוא יוריד את כל הטבע למקום שבו אין הערה אלוהית. כי הערה אלוהית היא רק דרך ישראל ותורה. ואם אין את הערה הזאת, אז כל אהבה לטבע היא בעצם לא מרוממת את הטבע, אלא מפילה את הטבע למקום שבו אין שום משמעות לאהבה, כי אין שום ערך, לשום דבר. ולכן, הרחבות הלב הזאת, היא צריכה בדיקה, מאיפה היא נובעת. אם נובעת עם מקור טהור של נאמנות לסגולה האלוקית שבישראל, ולתורה שמופיעה בישראל, ומתוך כך רוצים להיטיב לכל העולם, אז זה נפלא. זה בדיוק מה שקורה בחג הסוכות, אחרי שזה בא במערכת הרגלים ומערכת ימי הדין. אז זה מצוין. אז אנחנו מאוד בעד הטבע, ואנחנו מאוד בעד אומות העולם ואוניברסליות. אבל אם הניסיון, ההתרחבות הזאת לטבע ולאומות העולם, זה בא באמצעות שכחת המערכת של הרגלים וימי הדין, אז זה לא מרומם את הטבע, זה לא מקרב את הטבע, אלא זה פוגע בטבע, זה משפיל אותו, וזה הורס את המקום שאליו העולם הולך. כי נשאלתי פה, האם חסידי אומות העולם לא מוסיפים טובה לעולם? שאלה טובה, קודם כל ודאי שמוסיפים טובה לעולם, לכן הם חסידי אומות העולם. אבל חסידי אומות העולם, זה לא בדיוק הנושא שלי עכשיו, היחס לאומות העולם והקשר שלהם מישראל, בגדול כל הטוב שאומות העולם יודעים להופיע בעולם, ומתוך זה כל חסידי אומות העולם יודעים להופיע בעולם, זה מתוך הקשר שלהם לישראל, ומתוך ההשפעה
שיש לישראל על אומות העולם, וההשפעה שיש לתורה על אומות העולם. כי באמת, ישראל ותורה באמת משפיעים על אומות העולם לתורה, ומקרבים אותם. שוב, לא מתוך השכחה עצמית, מתוך זיכרון העצמיות שלנו, הולך ומשפיע החוצה, וזה באמת משפיע עליהם, מקרב אותם. ומתוך זה הולכים ומופיעים שם יותר ויותר חסידי אומות העולם, או חכמי אומות העולם, שלפי הרמב"ם הם אפילו עדיפים על חסידי אומות העולם, ואז ודאי שהם מוסיפים טוב, כי הם חלק מהמגמה הזאת. אז הוא מוסיף טוב. אבל כשמתנתקים מהתורה הישראלית, או מהעם ישראל, אז הם לא יהיו חסידי אומות העולם, ומילה גם לא יוסיפו טוב. לפי זה רק עוד הערה אחת אחרונה, ביחס לאושפיזין. מה נזכרים דווקא בסוכות להביא את האושפיזין? האושפיזין באופן עקרוני, אנחנו מדברים על שבע דמויות, כן, היסטוריות, אבל הדמויות ההיסטוריות, יותר ממה שהן דמויות היסטוריות, הן בעצם מגלמות בדמותם ההיסטורית ערכים, אידיאלים, מגמות שחובקות את העולם, חובקות את ההיסטוריה, אפילו ביסוד העולם. ואנחנו בחג הסוכות, שאנחנו בעצם צועדים צעד פנימה אל עבר הטבעיות והאוניברסליות, אז בעצם יש פה איזשהו סיכון גדול שאנחנו לוקחים. בכלל, כל אדם שיוצא מבית המדרש ונכנס לעולם החול, אז כמו שאנחנו בעד, זה, יש פה איזה סיכון. סיכון שבו מה שאנחנו סופגים בבית המדרש, לא יחזיק מעמד בעולם החול, או לא יאיר בצורה שברצינו שזה יאיר בעולם החול. יש פה איזה קושי בכניסה לעולם הטבעי, איזשהו סיכון, וכשעם ישראל צועד לתוך עולם הטבע, הוא לוקח את הסיכון הזה, אותו נכון כשבחו נתן לו, זאת הכריח אותו לוקח את הסיכון הזה, נכנסים פה לעולם הטבעי, ומנסים פה בעולם הטבעי להאיר את אותן מגמות אלוהיות. אז כיוון שיש פה איזה סיכון, יש פה איזה קושי, אז אנחנו לוקחים איתנו לדרך את האושפיזין, ולכן פה אנחנו מזכירים אותם. פה לוקחים איתנו את אותם שבעה אידיאלים אלוקיים שהם יסוד העולם, את אותם שבעה דמויות, שבע דמויות היסטוריות שגילמו את אותם ערכים, ואנחנו מכניסים אותם איתנו, שילוו אותנו בכניסה הזאת אל עולם הטבעי, כדי שבאמת נצלח את המשימה הזאת בשלום, ולא רק נגיד, הנה אנחנו טבעיים, אבל בסוף מסתדר שהטבע הזה הוא טבע עיוור, הוא חסר ערך. אז זהו, שבעזרת השם יהיה לנו חג שמח, חג שחותם באמת את מערכת הרגלים ואת ימי הדין, וזהו, חתימה טובה לכולם. תודה רבה רב.